אנחנו היום בעזרת השם נמשיך בסדרה שנקלענו אליה, האמת באקראי גמור. כל הנושא של חיבוט הקבר זה היה קשור בשיעור הראשון שדיברתי עליו, על מצוות העורלה, שהתמנת העורלה היא מצילה את האדם מחיבוט הקבר, כמו שכתוב בתיקונים, בתיקוני זוהר בהקדמה בדף י' וי' א', ומזה המשכנו והסתעפנו מכאן ולכאן. והאמת שיש עוד הרבה, אבל אני רוצה דווקא להסביר את מה שרציתי להסביר כבר בשיעורים קודמים שלא הספקתי. אני רוצה להסביר בשיעור הזה, לא קודם, לפני שאנחנו נפתח במעלת הימים הקדושים שבהם אנחנו נמצאים, כמו דקותיים, ואז אנחנו ניכנס לסוגיה שלנו. אנחנו נמצאים היום, התאריך נמצא בתזיין מנחם אב, תזיין מנחם אב, שנת תשפ"א, זה ערב שנת השמיטה. וכבר מהערב, אז מאתמול, זאת אומרת מטו באב, כבר אסור לאדם לטוע אילנות. רוצה לקחת אילן, לטוע אותו, אי אפשר. ולכן, אם מבחינת ההלכה כבר ערב שנת השמיטה, חלים כל ההלכות שלה מ-15 באב, על כן ודאי שגם בהשפעות העליונים, ודאי שיש לזה הערה מיוחדת מ-15 באב של ערב שנת השמיטה, כבר יש הערה משנת השמיטה. הגם שמה שאני אומר, אין לזה גילוי מפורש, אבל סיעתא יש לזה. כי הזוהר הקדוש כותב בפרשת שלח לך בדף קע"א עמוד ב', ובעזרת השם ביגיע שנת השמיטה אנחנו עוד נדבר ונאריך במעלה של מצוות השמיטה וההלכות הקשורים בה והדינים הרבים היוצאים ממנה והתיקונים העליונים שנעשים למעלה בשמיים. אבל עכשיו, כיוון שדבר בעיתו מה טוב, כמו שכתוב בגמרא במסכת סנהדרין בדף קא ובמסכת סופרים בפרק י"ח, שאדם שקורא פסוק בזמנו מביא גאולה לעולם, דבר בעיתו מה טוב. ולכן, כיוון שמעכשיו זה ערב שנת השמיטה, כבר הערה שלה מתחילה, אז צריך לדעת שיש שמחה מיוחדת בעולמות העליונים. הזוהר הקדוש כותב בפרשת שלח לך בדף קע"א עמוד ב', שישנם תינוקות שמתו לא עליכם בר מינן בזמן שהיו יונקים מאמא שלהם, כלומר היו עדיין יונקי חלב, והעילוי שלהם לעלות למעלה בשמיים מגן עדן התחתון לגן עדן העליון הוא בשנת השמיטה. ישנם נשים צדקניות וישנם גם כאלה גברים, אבל בעיקר נשים צדקניות שזוכים לתיקון ולמלבוש עליון רוחני בשנת השמיטה. והם, אותם התינוקות ואותם הנשים, עולים למעלה בשמיים למטיבתא דרכיה, לישיבה של הנער. מי הוא אותו הנער? נער לא ימוש מתוך האוהל, זה מלאך ממתת, הוא שר הפנים, הוא נמצא שם ומגלה להם חידושי תורה, חלקם חידושים ישנים, חלקם חידושים חדשים שלא שמעתם אוזן מעולם, ובהם נגרם להם שמחה גדולה בשמיים. מי שיפתח שם דברי הזוהר הקדוש פרשת שלח לך דף קע"א עמוד ב', תראה איזה דברים גדולים ותיקונים, איזה שמחה בשמיים יש כאשר מגיע שנת השמיטה. גם בזוהר הקדוש, בזוהר חדש, בפרשת בהר בדף סא עמוד א', תחילת הזוהר החדש בפרשת בהר, גם שם הזוהר הקדוש כותב על הפסוק במשלי, להנחיל אוהבה יש באוצרותיהם המלא. אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה הפירוש להנחיל אוהבה יש? אומר, יש זה אותיות, יוד של יש זה יובל, שין של יש זה שמיטה. להנחיל אוהבי לאוהבים שלי, אלו מי הם האוהבים שלי? אהבתי אתכם, אמר השם, כמו שכתוב בספר מלאכי, הקדוש ברוך הוא אוהב את מי? את עם ישראל, בחר בנו מכל העמים. בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, נתן לנו את מצוות היובל ומצוות השמיטה. בסוד הפסוק, להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. זה דברי הזוהר הקדוש בזוהר החדש. עד כדי כך, אומר שם רבי שמעון בר יוחאי, שבשנת השמיטה, כאשר עם ישראל שומרים פה בעולם הזה את מצוות השמיטה, גורמים למעלה בשמיים
שעשוע גדול הצדיקים בגן עדן העליון. הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמות שלהם, מכניס אותם בתוך 50 שערי בינה, זה אורות עליונים שהקדוש ברוך הוא מביא אותם, אומר הזוהר הקדוש, ומטביל אותם ב-50 אורות של גן עדן של מעלה. איפה הוא מטביל אותם? בנהר דינור, שזה נהר של אש, נהר שהזוהר הקדוש כותב בויקהל בדף רש"א עמוד ב', ששם הנשמות מתחדשות בסוד הפסוק יעלו עבר כנשרים, התחדשו. ברגע שהנשמה מתחדשת, ברגע שהיא תובלת, היא נתהרת, אומר הזוהר הקדוש. על זה אמר הנביא בישעיהו, וקויי השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים. כי הנשר שהוא דואה הוא העוף שעולה הכי גבוה למעלה בשמיים, וכשהוא עולה למעלה הכנפיים שלו נשרפות, הנוצות, ואז מתחדשות לו הכנפיים. לכן אומר הזוהר הקדוש, הנשמות מתחדשות. עד כדי כך רחל, לאה, שרה, רבקה, ארבע אמהות, זלפה ובלהה, ששתם, אומר הזוהר הקדוש, כל השש אלו, שש האמהות, כולם היניקה בשמות קודש שלהם, זה היה מהקדושה, מהספירות של הבינה והמלכות. לא אלאה אתכם בדברים האלה, אבל שזה קשור בעצם לעניין של סוד היובל, שזה בסוד הבינה, היא האות ה' ראשונה בשם הוויה, ואילו המלכות זה אות ה' האחרונה של שם הוויה, זה סוד השמיטה. והם, תשימו לב, שרה, מה האות האחרונה של ה'? רבקה, האות האחרונה של ה'? לאה, האות האחרונה של ה'? זלפה ובלהה. ברחל אין לה ה', אז מה היא עשתה? ההי שלה, אומר הזוהר הקדוש, קפצה לבלהה. לכן בלהה, כמה היה לה? שניים. לכל האמהות, שרה, רבקה, לאה, זלפה, היה רק ה' אחד. אבל בלהה היה לה שניים. וכיוון שלא היה לה עוד ה', אז לא היה לה פריון. מה היא אמרה ליעקב אבינו? לך תיקח את בלהה, ואולי על ידי זה גם אני אפקד. מה זה העוד ה' הזו שהיה לה? זה היה עוד ה' של המלכות, בעצם שהיא קשורה לסוד השמיטה, שברגע שאנחנו עושים פה בעולם הזה ושוותה הארץ, יש למעלה בשמיים עילוי למלכות העליונה. זה תדעו לכם שהשמיטה, הסוד שלה, כמו שאמרתי בזוהר הקדוש בשלח לך קוף עין א' עמוד ב', וגם בזוהר החדש בפרשת בהר בדף סמך א' עמוד א', העריכו רבותינו מקובלים על פי זה להגיד חידושים העליונים. לדוגמה, רבנו הרשש אור העולם כתב לפי זה חידוש עצום בספר הנורא, בספר עץ חיים. יש כל מיני הגאות. אחד ההגאות והחידושים שיש, איך לא, הגאות השמש. מי זה השמש? הרב, או הצעיר, שלום מזרחי שרעבי. שם כותב הגאות השמש, בשער הזיווגים, בשער תתוו, פרק ג' בדף חלק א', דף עין וו עמודה ד', אות א', אומר שם רבנו הרשש, שכיוון שעל פי סודם של דברים יש עילוי גדול למעלה בשמיים, אין מצוות שילוח הקן בשנת השמיטה. עד כדי כך. עכשיו, בהגאות בכתב יד, אז שם כתוב, בהגאות בכתב יד, ואחר כך יש על זה גם פס מחוק, שרבנו הרשש כתב, יש טוענים שלא הרשש כתב את זה, אלא חכמי טוניס, הוא שלח להם את התשובות, הם עשו על זה פס. על כל פנים, בכתב יד של הרשש זה כתוב עם פס מחוק. מה כתוב שמה? כתוב שם שלא רק אדם שמקיים מצוות שילוח הקן בשנת השמיטה הוא לא מקבל שכר, אלא אם הוא יקיים שילוח הקן בשנת השמיטה או בממתת ימי הספירה או מראש השנה ועד שמיני עצרת, יש אומרים עד איסור חג, בכל מיני זמנים מיוחדים או בזמני התפילות, אם קיימת בזמן הזה מצוות שילוח הקן, לא די שלא גרמת טוב בשמיים ותקבל על זה שכר, אלא אדרבה, גרמת קלקול ותקבל על זה גם עונש. עד כדי כך. הפוסקים הפשטנים ברס צדיבט לא הסכימו עם רבנו הרשש. יש גם מרבותינו המקובלים שפלפלו בדבר הזה, עשו מזה פלפולים גדולים. על כל פנים, אתם רואים שיש עילוי גדול בשמיים, יש לך תיקון חצות לדעת הרבה, רוב מוחץ של המקובלים, שלא אומרים בשנת השמיטה בארץ ישראל, על כל פנים לא אומרים תיקון רחל,
למה לא אומרים תיקון רחל? כיוון שיש עילוי למלכות, אז הם יש עילוי למלכות, והכל בסדר שמה. ממילא, למה תגיד, זה היה רבנו יום טוב על גזי, שהיה פה ראשון לציון, המערית על גזי, יש לו תשובה שנתפסה מכתב יד, בספר אמת ליעקב, של הגאון המקובל, רבי יעקב של תיאל ניניו עליו השלום. הוא היה מחכמי המקובלים פה בירושלים בישיבת בית אל. ואחר כך מחמת הפרנסה הוא היה צריך לעזוב את ירושלים ועזב לטבריה. גם אני, אלף אלפי הבדלות מערב, גם אני עזבתי לטבריה, אבל זכיתי לחזור, השם זיכה אותי. אבל הוא לבסוף, הרב יעקב של תיאל ניניו, הוא נפטר בטבריה וגם נקבר בטבריה, בבית העלמין בטבריה. לא עליכם, נפטר צעיר, חוץ מעכשיו. הוא היה איש קדוש, איש מופת, היה שלוחד רבנן, תודה רבה. היה שלוחד רבנן, היה באמת, היה אחד הגדולים, והוא כתב ספר שאין לך חכם רשום בקבלה שלא לומד בספר שלו. מה המיוחד בספר שלו? הספר שלו יש בו ייחודיות, אמת ליעקב. הוא לקח את תורת הקבלה, עץ חיים, מבוא שערים ושער ההקדמות, ועשה מהם ספר ערכים. לפי סדר האותיות, מאלף עד תו, אתה מחפש נושא מסוים, אז אתה יודע מה כתוב עליו. עכשיו, בין השיטין, הוא כתב חידושי תורה שלו, בין השיטין, הוא הביא כתבי יד לאותם חסידי בית אל, גדולי עולם שהיו לפני כ-300 שנה. מעלמתה הוא ראה את הכתבי יד שלהם והם עבדו בתהום הנשייה, הוא מצא אותם והעתיק אותם בתוך הספר שלו, ושמה יש קונטרס מדף קוף קוף א', שמה יש שמה קונטרס שנקרא שפת אמת, ושמה בקונטרס שלו, זה הולך לפי סדר האותיות, על ההתחלה, על מה הוא מדבר בדיוק, על הנושא הזה של שנת השמיטה, והאם בשנת השמיטה אומרים תיקון חצות, ואם לא אומרים תיקון חצות, האם זה דווקא בארץ ישראל, ובחוץ לארץ זה לא שייך, כי פה מה כתוב? ושבתה הארץ. אז מה זה ושבתה הארץ? בארץ ישראל יש מצוות שמיטה, וגם זה יש מחלוקת אם זה מדאורייתא או מדרבנן בזמן הזה. על כל פנים, בחוץ לארץ לא שייך מצוות שמיטה. אם לא שייך מצוות שמיטה, אז אולי שמה בעולמות, בתיקונים של חוץ לארץ, הם כן צריכים להגיד תיקון חצות. והביא בזה תשובת המערית על גזי, ויש בזה תשובה של הזמרת הארץ, רבנו אביגדור עזריאל, גם היה תלמיד חבר של הרשש, היה מקובל גדול, הוא סבא של בעל הכפי אהרון, רבי אהרון עזריאל, הרבי שקבור ביפו, שהיה פה ראשון לציון, היה מקובל עצום, והיה איתו את הנס המופלא בזמן הילולת הרשש, כל הדואל צאצאים שלו. הוא בזמרת הארץ, וכל אותם הגאונים פלפלו, לומר תיקון חצות, לא לומר תיקון חצות, ושם זמרת הארץ כותב, למה לא אומרים תיקון חצות בשנת השמיטה, על פי דברי הזוהר שפתחנו בשלח לך קופעין א', שיש שמחה וססון בעולמות העליונים, אם יש זמן של שמחה, מה שייך שתגיד קינות? אם עכשיו אתה אבי הבן, אתה מוהל, אתה סנדק, אז אתה לא אומר תחנון, ככה מנהג ירושלים. למה אתה לא אומר תחנון? אתה לא אומר וידוי. כי וידוי לא מתאים ביום של שמחה. לא שייך להגיד קינה בזמן של שמחה. ולכן, תדעו לכם שהסוגיה הזו היא רחבת ידיים, והיא גדולה מאוד בקבלה. כל העניין הזה של שנת השמיטה, מעלה של התיקונים שנעשים למעלה בעולמות העליונים. ולמה אני מזכיר את זה עכשיו? מכיוון שכבר על פי ההלכה, מעכשיו כבר אסור לעשות כל מיני מלאכות בקרקע, ובשביל זה צריך ללמוד מה מותר ומה אסור. על כוחך צריך לומר שאם לפי ההלכה מעכשיו זה ערב שנת שמיטה, ייתכן מאוד שאותה הערה, אמנם תיקון חצות עדיין אנחנו אומרים, ולכן צריכים לנצל את זה, ועוד שאר הדברים, שילוח הקן או כל מיני דברים אחרים. על כל פנים צריך לדעת שיש חשיבות מיוחדת, כמו שאנחנו אומרים, יש ערב שבת, יש שבת ויש ערב שבת. מה אנחנו עושים בערב שבת? מקבלים את השבת קודם, תוספת שבת מהתורה לדעת רוב רבותינו הראשונים. אותו דבר גם בשנת השמיטה, יש מצוות השמיטה, יש תוספת שביעית, יש גם ערב שנת השמיטה. וכמו שיש שבת, ככה רבנו הארי מסביר, רבנו הארי מסביר בשער המצוות בפרשת בהר, שם יש דרוש שלם של רבנו הארי להסביר למה בשבת אסור לעשות את כל המלאכות. ביום טוב רק מלאכת אוכל נפש מותר, בשמיטה
לא עושים רק מלאכות של הקרקע, אבל שאר המלאכות מותרים. שם רבנו ארי הסביר, הרי גם השמיטה נקראת שבת, ושבתה הארץ שבת להשם. אז אם השבת היא כל שביעית, והשנת השמיטה גם נקראת שבת, על כוכך שיש בהם קשר מסוים. זאת אומרת, כמו שיש קדושת שבת פעם בשבוע, כך יש קדושת השמיטה פעם בשבע שנים, ולכן ראוי מאוד, כך כותב הגאון חכם בן ציון בספרו אור לציון בהקדמה לשביעית, הוא כותב שם, כמו שאמרו ששנת, שאדם שלומד תורה בשבת, כמו אלף שעות, כמו שכותב רבינו יוסף חיים בשנה שנייה בהקדמה לפרשת שמות, אומר אותו דבר, אדם שלומד בשנת השמיטה, כמה המעלה שלו גדולה מאוד. ולכן אני אומר, לזרז את עצמי ואת כולנו יחד, בפרט שזה חל בדיוק השנה, וחמישה עשר באב, הגמרא אומרת במסכת תענית, בדף למד עמוד ב', בדף חבב עמוד ב', למד עמוד ב', לא יומים טובים לישראל, כחמישה עשר באב וכיום הכיפורים, כך למדנו בגמרא במסכת בבא בתרא, בדף קכ"א עמוד א', ושם הגמרא אומרת, בתענית למד א' עמוד א', ובבבא בתרא, קכ"א עמוד ב', ומהלילה של חמישה עשר באב, ומן דיוסיף, יוסיף. זאת אומרת, אדם שמוסיף בתורה מחמישה עשר באב, הקדוש ברוך הוא מוסיף לו חיים. מי לא רוצה חיים? חיים טובים בעולם הזה, חיים שאלנו ממך, כי רבים רחמים עמך, כי מקור חיים עמך, עוד שבועיים בעזרת השם, כמו עכשיו כבר אנחנו נתחיל לומר את הסליחות. וכותב הגאון ממונקאץ', ונהגו לאחל אחד לחברו מחמישה עשר באב, להגיד לו כתיבה וחתימה טובה, וסימנך חמישה עשר באב גימטריה בדיוק כתיבה וחתימה טובה. אז גם אני מאחל לכם ולכולנו, כל ישראל, כתיבה וחתימה טובה, שנזכה בעזרת שם להוסיף בתורה בשנת השמיטה. ואם שנת השמיטה כבר מתחילה מעכשיו, ערב שנת השמיטה, אותה יערה, אז אותם ייתכן מאוד שכבר בשמיים יש איזה בחינה, יש הכנה. זה כמו אתה מתחיל, אתה עושה חתונה, לא באים עושים חתונה ונגמר, מכינים את האולם, מסדרים את הכיסאות, מסדרים את הדברים. אז מעכשיו כבר בעולמות העליונים כבר מסדרים את הכיסאות לאותם גמולי חלב, לאותם אנשים צדיקים, אותם נשים צדקניות שהולכים לעלות למלאך ממתת, וממלאך ממתת הולכים לעלות לקדוש ברוך הוא בעצמו. אתם יכולים להבין מה זה? מבהיל. בעזרת השם עוד אנחנו נאריך בזה באריכות, בעיתו ובזמנו, בעזרת השם בשנת השמיטה, בכל הנושא הזה, בכל הפלפול, להגיד תיקון חצות, לעשות שילוח הקן, כל הדברים האלה. רק הבאתי זה לסבר את האוזן, להראות כמה שבאמת הזמן הזה הוא גדול מאוד. והמקובל הזה שהזכרתי לכם, הגאון רבי יעקב של תיאל ניניו עליו השלום, הוא כשהוציא את הספר שלו, לא הוציא אותו סתם. וככה יש הרבה מחברים. רק כשהקדוש ברוך הוא עושה להם איזה נס, הם מוציאים. למה הם לא מוציאים לפני? כמו פני יהושע, הוא לא חשב להוציא את הכתבי יד שלו, לא חשב להוציא ספרים, אבל כיוון שהוא היה במפולת, לא עליכם, וניצל, אז הוא כותב בהקדמה, מזמור לתודה הוא מוציא. הרב בן ציון כותב, לא חשבתי להוציא ספר, אבל כעוד שהקדוש ברוך הוא הציל אותי ממוות לחיים, החלטתי להוציא ספר. למה הם לא הוציאו ספרים? כל החכם היה לו את הסיבה שלו. ייתכן מאוד לרוב מידת הענבה שבהם, הם לא חששו להוציא ספרים. אתם יודעים, מרן, ראש הישיבה, חכם משה צדקה, שיהיה בריא, יש לו ארון, ארון, זה אחי אמר לי, אני לא ראיתי, אחי אמר לי, הוא בן ביתו. אמר, ארון של מחברות, הרב כותב 70 שנה חידושי תורה. למה לא יוצאים? לאלוקים פתרונים. חבל. זו זכות שאדם זוכה להוציא בחיי חיותו מתוך בריאות, מתוך שמחה, שהוא עובד על זה והוא יודע בדיוק מה הכוונה שלו ולא צריך לפרשן אותו אחר כך, אמר המגיע. האמת ליעקב ניניו מספר שמחמת שני דברים שקרו לו, הוא החליט להוציא את הספר שלו. אומר, סיפור ראשון הוא אומר, בשנת תו קוף צדי דלת, הוא החליט לעלות בלג לעומר למירון, אבל לא לעלות למירון ולחזור. להיות במירון ולהישאר שם בגליל עד אחרי חג שבועות, לקבל את התורה שם בצפת במירון. והנה בימים שקודם חג השבועות, כשהוא ישן בלילה, חולם חלום, מראים לו שבאים שודדים על העיר ועושים שמות. הרי היה פה, מה היה בארץ ישראל? היו הרבה מקומות שהיו ברברים, היו ערבים ברברים, והיו הולכים וממש עושים ממש יום של בדולח. וככה היה, הוא אומר הראו לי בחלום שבזמן של חג שבועות צריך לקרוא בדולח. אומר, מה עשיתי? לילה לפני, ליל
ממחת או ממתת, אולי לפני חג שבועות, אומר, הרסתי את החפצים, אפילו שהיה לי קשה לצאת מצפת, לקחתי את החפצים ועליתי לירושלים. ברחתי! הוא אומר, וכיוון שברחתי, הוא אומר, שמעתי שיום אחרי חג שבועות, באיסור חג, באו פועים ובזזו והרגו ושללו את העיר. זה הוא מספר סיפור ראשון. סיפור שני, הוא אומר, בשנת תו קוף צד דיזיין. זאת אומרת, לפני כ-175 שנה בערך, כמערך לפני 165 שנה, סליחה. 180, 170. הוא אומר, היה, הוא הרי אמרתי לכם שהוא עזב את ירושלים והלך לטבריה, והיה יושב שם בגליל. והנה הוא היה יושב בצפת, מתפלל בבית הכנסת של קהילות קודש האשכנזים. כך הוא מספר. מה הוא עשה אצל האשכנזים? אולי היה שם המסגן, אולי מי יודע מה. ישב שם, למד שם תורה. והנה ישב שם בבית המדרש, באמצע תפילת 18, לא עליכם, היה רעש בעיר. ידוע, הרעש היה בצפת, בטבריה. הרבה חללים חללים הפילו לא עליכם. והנה באותו הזמן שהיה הרעש, אתם יודעים, יש דבר, זה כתוב בספרים וגם הוא כותב אותו, שכאשר יש רעידת אדמה, לא עליכם, האדם יעצום את עיניו, שלא ייכנס לו אבק לעיניים, שלא יתעבר. ויתפוס את הראש שלו, יתפוס את ראשו, כמו שהתינוק נמצא במעי אמו. זאת אומרת, ככה, בצורה כזאת, והראש, יגן על הראש, יכניס אותו כמה שיותר לתוך הברכיים, אם הוא עושה התעמלות, אז הוא יהיה יותר גמיש, ככה הוא יוכל לעשות את זה, ואז יש סיכוי גדול שהוא יכול להינצל. מספר רבי יעקב ניניו עליו השלום, המקובל. אומר, והיה בשנת תקופצת דיזיין, באמצע התפילה היינו בבית הכנסת, ופתאום לא עליכם, היה רעידת אדמה, באמצע ה-18, באמצע התפילה, אומר ישר, עשיתי עצמי, סגרתי את עיניי, עוזזתי את ראשי כלפי מטה, הוא אומר, ואז שהרגשתי שהרעש נפל, שהרעש נגמר, פתחתי את עיניי, וכל הבגד שלי מלא דם, מצד שני אני לא מרגיש כאבים. אומר, ואני אומר, ריבונו של העולם, היו איתי 50 מתפללים, איפה כולם? אומר, ואני מסתכל, ואני היחיד שנשארתי מכל אותה מתפללת בית הכנסת. כך הוא כותב, 50 איש מתו במספר. אומר, כשיצאתי מהרעש, לא האמינו אנשים שיש מישהו חי. ואז אמרו, אתה אומנם, אתה בסדר, אבל כולך מלא דם. הוא אומר, הוצאנו את החולצה, הוצאנו את המלבוש, זה לא היה מהדם של הגוף שלי, זה היה מהדם שנשפך של אותם הנפטרים, השם ירחם. מספר רבי יעקב ניניו לעוד שני הניסים האלה שקראו לו, מה שהיה בזמן שהוא ניצול מהשוד בצפת, ולעוד הנס הזה שהיה בזמן הרעש, הוא אומר, הוא החליט לעשות מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא, והוא הוציא את הספר הזה אמת ליעקב. זה פלא פלאות של ספר, כמו שאמרתי לכם, היה ענק שבענקים, אז גם הוא מביא שם את הסוגיה הזו בעריכות של העניין של שנת השמיטה, האם לומר תיקון חצות או לא לומר תיקון חצות, וגם רבנו יוסף חיים בשאלות ותשובות רב פעלים בחלק סוד ישרים, חלק א' סימן יוד, שם הקשה בזה קושיות ותירץ בזה תירוצים, עשה בזה פלפול נורא, בעזרת השם כשאנחנו נגיע לשנת השמיטה, שם נדבר ונעריך בזה בהרחבה. אז היום, בעזרת השם, עד כאן הייתה הקדמה שלנו. לא חשבתי שככה תתארך. זה הדקותיים, מה נעשה? כתוב שיש לך יום של הקדוש ברוך הוא, זה אלף שנים. אז דקותיים שלנו התארכו למחצית השעה כמעט, וככה הרווחנו גם. על כל פנים, היום אנחנו בעזרת השם נלמד היטב את הסיבות שנגרמים בעבורם חיבוט הקבר. מה הסיבה שנגרם לאדם חיבוט הקבר? מה הסיבה? מה האדם חטא? לא מספיק כל הצרות והאיסורים שאדם סובל פה בעולם הזה, הוא גם צריך לבוא ולסבול אחרי הפטירה שלו? אדם אומר, תראו הרבה פעמים בהלוויות, לא יקום פעמיים צרה, אדם שהיה סובל, או זה, אומרים לו, תנוח, סוף סוף עכשיו תנוח. הם לא מבינים שזה רק תחילת הדרך בכלל. בדיוק, רק ההתחלה, הם לא קולטים. אז זה אני רוצה להסביר, בעזרת שם אני מקווה
שהקדוש ברוך הוא יעזור לי להסביר לכם היטב את הנושא הזה. אז בראש ובראשונה, מה שהרמק גילה לנו, ורבנו הארי הרחיב יותר בכמה מקומות, גם בשער הגלגולים בהקדמה כף ג', גם בספר הגלגולים בפרק למד ח', גם בשער מאמרי חז"ל, בכמה מקומות שרבנו הארי ביאר והרחיב והסביר את הנושא הזה, על פי כל מה שכתוב שם, אני אשתדל להרחיב לכם את הדברים. יש דברים שכתובים בשער הגלגולים, יש דברים שכתובים בספר הגלגולים, שניהם זה רבנו הארי, שניהם זה מערכו, רק ספר הגלגולים זה נתפס הרבה שנים אחרי שנתפס שער הגלגולים, ויש דברים שהם סתומים בשער הגלגולים, שבספר הגלגולים הם מורחבים יותר ומבוארים יותר. אז אני אשתדל להסביר מה שרבנו הארי ביאר לנו. רבנו הארי כותב כך: חיבוט הכלר הטעם שלו הוא יחיד בגלל עוון חטא אדם הראשון. אם אדם הראשון לא היה חוטא, לא האדם לא היה צריך לסבול בצער חיבוט הקבר. כל הצער של צער חיבוט הקבר, אומר רבנו הארי, נזקף בעוון חטא אדם הראשון. מה פירוש הדברים האלה? בא רבנו הארי ושואל שלוש קושיות. שלוש שאלות שואל רבנו הארי. כתוב בברייתא של מסכת חיבוט הקבר, שהאדם יורד למטה, שואל אותו המלאך, מה השם שלך? ומשיב ואומר לו, גלוי וידוע לפניך שאני לא יודע את שמי. שואל רבנו הארי שלוש שאלות. קושיה ראשונה, שואל הרב, מה צורך לשאלה זו? בשביל מה הוא שואל אותו את השאלה הזו? מה זה פה? עולם האמת, לא? מלאכים, לא יודעים מה השם של בני אדם? שואל רבנו הארי, מה צורך לשאלה זו? זה לא סתם שאלה. הרי אדם הולך למקום על כוחך. שואלים אותו, תגיד, אתה עכשיו פה בירושלים, מכירים אותך. עכשיו אתה נוסע לאיפה? לטבריה. לא מכירים אותך בטבריה, שואל אותך, תגיד, מה השם שלך? זאת אומרת, בפשטות, מה הצורך לשאלה זו? מה, זה הסיבה? ודאי שלא, אלא על כורחך, שפה יש מלאכים שהם יודעים דברים עליונים, אז לא כי הוא היה פה בעולם הזה, ועכשיו הוא הולך לקבר ולמקום אחר, אז שואלים אותו את השם שלו. כוונת רבנו לשאול מה צורך לשאלה זו, להדגיש לנו, יש פה נקודת התבוננות, מה העניין שהמלאכים שואלים אותו מה השם שלך? הרי מלאכים יודעים את הכל. שאלה שנייה שואל רבנו הארי, וגם למה הוא שוכח שמו? זאת אומרת, הרי אין מושג של שכחה בעולם העליון. איפה יש שכחה? פה בעולם הזה. אביא לכם ראיה פשוטה. הגמרא אומרת בנידה בדף למד עמוד ב', כיוון שאדם יוצא לאוויר העולם, מיד במלאך סותרו ושוכח את התורה. העולם הזה שייך בו מושג של שכחה, אבל בעולם העליון שייך מושג של שכחה. כלומר, אדם שהוא יוצא מן העולם הזה לעולם העליון, ועכשיו הנשמה, מדברים עם הנשמה, מה שייך שכחה? שואל רבנו הארי, וגם למה הוא שוכח שמו? מה הסיבה? זאת אומרת, שאלה ראשונה, איך יש מציאות בכלל? למה בכלל המלאכים שואלים את השם שלו? שאלה שנייה, למה הוא שוכח שמו? שאלה שלישית, ומה מעלה ומה מוריד עניין זה במציאות עונשו? לא הבנתי, אדם יש לו כמות של עבירות, מגיע לו עונש. מה יעזור אם הוא יזכור את השם שלו או לא יזכור את השם שלו? אם מגיע לו חיבוטה, ייתנו לו חיבוטה. לא מגיע לו, שלא ייתנו לו. כך שואל רבנו הארי שלוש שאלות על דברי רבותינו במדרש. לפי פשט הדברים, היה אפשר להסביר מה שואלים אותו. שואלים אותו זיהוי. שואלים אותו זיהוי. יש פה עכשיו באלה שעושים זיהוי, שואלים אותו. שמע, אתה פה עכשיו אצלנו, אנחנו לא מכירים אותך, אתה היית פה בעולם הזה. עולם המלאכים זה עולם אחר. עכשיו אנחנו באים פה, לא מכירים אותך, תגיד, מה השם שלך? הם מלאכים, לא בטוח שמלאך יודע מה השם. מי אמר שהוא בטוח? אבל רבנו הארי לא נחלה בזה. ורבנו הארי מגלה לנו פה פירוש הפלא ופלא. כשאדם הראשון בא לעולם וחטא, כל הנשמות, וכרגע אני לא רוצה לדבר על הגויים, האם גוי יש בו חיבוט הקבר או לא, זה נשאיר בלינדר לפעם אחרת, כי זה סוגיה אחרת. כרגע אני רוצה להסביר, אנחנו, עם ישראל, איפה היינו בתוך אדם הראשון, כל הנשמות שלנו היו בתוך או בפנים עמוק עמוק. חלק היו ביד, חלק היו ברגל, חלק היו באוזניים, חלק היו באף, חלק היו בעיניים. כל אחד איפה היה?
איפה שהקדוש ברוך הוא שם אותו, איפה היית, איפה הנשמה שלך היית באותו הזמן, באיזה איבר, כמה שהאדם היה יותר קרוב למקום גבר. איפה זה מקום הנעת ההט? יש בזה שני שיטות במקובלים, יש אומרים שזה היה באות הברית, ויש אומרים שזה היה בפה. זאת אומרת, יש אומרים שזה היה בפה, באכילה, ויש אומרים שזה היה בעוון הידוע. יש אומרים כך, יש אומרים, אין אמת. אומר רבנו ארי, וכאשר הטהר, וכאשר הטה, נשרו איבריו ממנו, כמו שכתוב אצל יפתח הגלעדי, שהאיברים שלו נשרו. רבנו ארי גם בזה, נתן לנו בזה ביאור, בשער הגלגולים, בהקדמה למד ב', בדף למד ג' עמוד ב', שם כל אחד יכול לראות את הדברים יותר באריכות. אומר רבנו ארי, וכאשר חטא האדם, האיברים נשמרו ממנו. מי הם אותם האיברים? אותם הנשמות שלנו. איפה הם נפלו? לתוך עמקי הקלי. אז לא... אז צריך לדעת, אומר רבנו, אז קודם כל, הקדמה הראשונה אומר רבנו ארי שכל הנשמות שלנו איפה היו כלולות באדם הראשון. כשאדם הראשון חטא, הוא לא חטא לבד, אלא כולנו חטאנו איתו ביחד. אז זוהר כותב בסוף פרשת בראשית, כאשר אדם מת מן העולם, הוא הולך לאדם הראשון ואומר לו, מה רוצים ממני? אתה השם שאתה חטאת. אומר לו אדם הראשון, אתה אומר עליי שאני בגללי אתה מת. לא נכון, אני סך הכל עשיתי חטא אחד. בוא תביא את ספר הזיכרונות, תראה כמה חטאים אתה עשית. זאת אומרת, כללות, כל הנשמות היו באדם הראשון. אדם הראשון חטא, כל הנשמות ירדו לעמקי הקלי. אומר רבנו ארי ז"ל, אבל לא כל הנשמות הן שוות. יש אחד שכשהיה באדם הראשון הוא התאווה יותר בעץ הדעת, ויש אחד שהוא התאווה פחות. לפי רמת התאווה וההשתוקקות לאכילת עץ הדעת לחטא, ככה הוא סובל יותר בצער חיבוט הקבר. הבנתם עד פה? נפלא מאוד. עכשיו, אומר רבנו ארי, כמו שיש אדם בקדושה, יש אדם הראשון גם כן בקלי. כמו שיש בקדושה, בסוד הפסוק, בקהלת, זה לעומת, זה עשה אלוהים. כל דבר שיש בקדושה, איך כתוב במשנה בחולין, כל דבר שיש ביבשה, יש בים. כל דבר שהקדוש ברוך הוא, כל דבר שאסרתי לך, גם נתתי לך אותו במותר. וכן על זה הדרך. אסרתי לך אשת אה, אתרתי לך איבום, וכן על זה הדרך. אתה אסרתי לך שיש אדם הראשון בקדושה, כך יש אדם בליה על בקלי. וגם לא יש 200... אבל אומר, תראה דבר פלא פלאות. כאשר האדם חטא לפי האיברים שחטאו באדם הראשון, כך אותו דבר, גם כן באדם הבליעל, גם כן לקחו אותם הנשמות שנשרו מהאדם הראשון ונתלבשו בתוך הקלי ההם ונעשה להם לבושים מאותם הקלי אשר כיוצא בהם מדרגת מקומם, כי כל דרכיו משפט בקו היושר ולא בערבוביה. כל נשמה שנפלה כפי מדרגתה באיבר אחד מן האדם הבליעל הדומה אליה, ונמצא כי כל אותם הנשמות שנשרו מהאדם שהיו מלובשות בגדי קודש קודם שחטאו, ועתה בנופלם בתוך הקל התנצלו מעדים ובגדי תפארתם ולבשו לבושי כדרות שהם הקלי. זה כל מילה פה להסביר, זה ייקח לי הרבה זמן, אני רק מתמצת לכם. פשוט לשונו של הרב, לשון זהב יש לה. אדם קודם שחטא, היש לו מלבושים. המלבושים האלה בסוד, קוטנות אור, המלבושים האלה קורא להם הרב בגדי קודש, בגדי תפארת, בגדי קודש לחיינו לפאר. כל הנשמות שלנו לפני שאדם הראשון חטא, לפני שאנחנו חטאנו, שהיינו בתוך אדם הראשון, היינו מלובשים, הנשמות שלנו בבגדי קודש. כיוון שחטאנו, אז יצאו מאיתנו אותם הבגדי קודש, ובמקום זה התחלנו עם מלבושים של מה? מלבושי כדרות. מה זה מלבושי כדרות? מלבושי חושך, שזה הקלי. ואז אותה הקלי, מה היא עושה? היא מלבשת את הנשמה ומלפפת אותה כל ימי חייה מסביב לה. למה? כי הנשמה היא קדושה, הנשמה היא רוחנית, אבל הקלי, אומר רבנו ארי, לפי זה נבין דבר נפלא. תגיד, מי שולט יותר באדם? היצר הרע או היצר הטוב? מי פה בעל בית? אומר רבנו ארי, היצר הרע. הנה תראו דבר פלא. כמה שנים יש לאדם יצר הרע? 13 שנה לפני שבא לו היצר הטוב. יצר הטוב מתי מגיע? בגיל בר מצווה. תגיד 13 שנה מי היה פה בעל בית? יצר הרע, הוא היה בעל הבית. אומר רבנו ארי,
אותו היצר הרע הוא בבחינה מסוימת בעל הבית על האדם. למה? בגלל הזוהמת הנחש שהיא נדבקה בו. אחרי זה רבנו ארי מסביר, אז איך אותם אז אי אפשר לתקן את זה בתשובה? קודם כל כתוב שכשאדם הראשון חטא, מה הוא עשה? ראה את קין שמח, אמר לו מה אתה שמח? אמר לו יש מצוות התשובה. אמר לו יש מצוות התשובה? כן, ספק את כפיו, ככה מדרש רבה כותב בפרשת בראשית. ומה הוא אמר? תודה רבה. ומה הוא אמר? ואמר מזמור שיר ליום השבת. בידוע שנמחה לו אותו עוון. אדם הראשון עשה תשובה ונמחה לו עוון. אם אדם הראשון חטא ונמחה לו עוון, אז למה צריך את כל הצער של חיבוד הקבר? אם אנחנו היינו בתוך אדם הראשון, אדם הראשון עשה תשובה, אז גם הנשמות שלנו שהיו איתו גם עשו תשובה. מה תגיד? כשרגע אדם הראשון חטא, אז הנשמות נשרו ממנו ואז הוא נשאר לבד. מה הבעיה? כמו שהוא עשה תשובה והתכפר לו, גם אנחנו נעשה תשובה ונתכפר לנו. אומר רבנו ארי ז"ל, ודע שהאומנם הכל תלוי בתשובת האדם, כי על ידי התשובה יכול לדחות מעליו הזוהמה היא שנדבקה בו על ידי חטאותיו, אפילו עם חטאים גדולים. יעשה אדם מה שיהיה בעולם הזה, ברגע שיחזור בתשובה, תשובת אמת, על הזוהמה והקלי שנדבקה בכל הנשמות כאשר חטא אדם הראשון, לא תלוי בתשובה. הוא מוכרח הוא למות, ואחר כך יתוקן הפגם הוא על ידי המיטה. הרי תקשה, הרי הקדוש ברוך הוא קיבל את תשובת אדם הראשון והתכפר לו עוונו. אומר רבנו הארי, עם כל זה, הזוהמה והקלי שנדבקה בו כשחטא, לא הוסר ונפרד ממנו אלא אחר המיטה. הוא שואל את זה, שואל, כן, בהמשך. הוא שואל גם על אותם ארבעה שמתו ביתו של נחש. וגם על אותם שנכנסו חיים לגן עדן. יש שני תירוצים ברב הגסי. חכה. אומר רבנו הארי ז"ל, יוצא לנו עד כאן, שכל הנשמות שלנו היו כלולות באדם הראשון. אדם הראשון שחטא, כולם חטאו איתו ביחד. איזה חטא היה לכל אחד? כל אחד לפי רמת התאווה וההשתוקקות שהיה בתוך אדם הראשון, לפי זה ככה מגיע לו הצער אחרי הפטירה. אדם הראשון חטא, עשה תשובה. הקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלו, אבל בכל זאת, עדיין הזוהמת הנחש והקליפה שנדבקה בו, לא הוסר ונפרד ממנו. מתי זה נפרד ממנו? רק אחרי מיטה. מה הטעם בזה? תכף אנחנו נראה מה הטעם בזה. אומר רבנו הארי, לא. הרב יהודה פתיה עליו השלום כותב פה, במנחת יהודה, לפי מה שאלת, אז הרב יהודה פתיה עונה על זה. אז איפה היו פה? גברים? נשים? אומר הרב יהודה פתיה כך, כשאדם הראשון נוצר, היו כלולים בו כל הנשמות של הגברים בעולם. כשחווה הקדוש ברוך הוא יצר אותה, כל הנשים היו עצורות בה. עכשיו, למי היה החטא? לאדם וחווה. לכן, חווה היא חטאה יותר, היא החטיאה את אדם הראשון. היא גרמה לו לחטא. לכן, על כל פנים, בזמן חז"ל היה שנשים היו מתות לפני גברים. למה? למה המיטה הייתה שייכת באישה יותר? למה החכמים הזהירו את האישה ממוות יותר מאשר האיש? על שלוש גברים נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה ובחלב ובקטר. למה אין לנו איזה משנה שהחכמים יזהירו את הגברים? כי הנשים הן יותר קרובות למוות מאשר הגברים. תראה למשל, דרכו של איש לצאת למלחמה, אישה לא יוצאת למלחמה. האיש אין לו פחד במלחמה, האישה יש לה פחד, בהרבה יותר מאשר יש לה כל מיני סיוטים, כל מיני דמיונות, כל מיני דברים. אפילו מבחינה מקצועית, תדעו לכם שבעולם, אדם שהוא סובל מכל מיני ססכרופניה למיניהם, כל מיני דברים של... האיש יכול לצאת מחרדות בהרבה יותר מהר מאשר האישה. זה דבר שהוא מוכח. מה? איך? חולות יותר, גם חולות יותר. בסדר, דקדקתי לך, אמרתי לך, בזמן חז"ל, תוספות כותבים, בשלוש מקומות בש"ס, תוספות כותבים שנשים, שהתוספות אומרים, גם בעבודה זרה ועוד תוספות אומרים שהשתנו התוואים היום. השתנו. האדם הזה, כל הנשמות של הגברים היו איפה? באדם הראשון. כל הנשמות של הנשים היו איפה? בחווה. וכיוון שחטאו, ממילא נשרו האיברים. נמצא. שהקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה של אדם הראשון, אבל מה?
צריך, עדיין הזוהמה נשארה, והיא נפרדת רק אחרי המוות. אומר רבנו ארי, וטעם הדבר, לפי שחטאו של אדם היה גדול עד מאוד מכמה סיבות, כיוון שהחטא של אדם הראשון נזר הבריאה, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, הלוא הנחש פחד לנו אליו, לאיפה הוא הלך? להווה, למה? כי הוא היה ממש היציר הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, הוא חשש לבוא אליו, הלך לאיפה הוא הלך? לאישה. ולכן כיוון שאומר רבנו הארי, לכן כיוון שהחטא של אדם הראשון היה פגם גדול מאוד, התשובה הועילה לכפר, אבל היא כיפרה לו רק מתי? רק אחרי הפטירה הזוהמה הזו יצאה ממנו. עכשיו למה המיטה היא זו שצריכה להפריד? למה דווקא על ידי מיטה? אין אופציה אחרת לבוא ולמצוא, להפריד את הזוהמה הזו? מה הבעיה? יש לך לכלוך, קח סבון והרב כבסני מעבוני ומחטתי תארני. אומר רבנו הארי, כיוון שהקדושה נקראת חיים, כמו שכתוב, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, ואתם הדבקים אדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. לפי שהקדוש ברוך הוא נותן שפע ומזון לכל ברואיו, מה עושה סיטרא אחרא? מסלקת את השפע. במקום שיש קדושה, יש שפע. תכף לתלמיד חכם ברכה, אמר רבי ברכות מבית. מקום שיש תורה, מקום שיש קדושה, יש חיים, יש פרנסה. מקום שיש טומאה, מקום שיש סיטרא אחרא, סיטרא אחרא מסלקת את השפע. אדם שהוא חוטא, הוא נקרא מוות, הוא ממשיך עליו מהסיטרא אחרא. ולכן אין הקליפה היא נפרדת מן האדם אלא אחר המיטה, כי אז נקבר האדם ובשרו מתעכל בעפר, ונפרד ממנו הקליפה שנדבקה בו בזוהמת הנחש שהטיל בחווה ובאדם. אומר לפי זה נבין למה חיבוט הקבר. אומר למה המניין של חיבוט הקבר? אומר רבנו הארי, למדנו עכשיו שזוהמת הנחש, מה הטעם של הקדוש ברוך הוא שלא קיבל את התשובה של אדם הראשון רק אחרי המיטה, נמתק ממנו הכל? בגלל זוהמת הנחש. מה הטעם שזוהמת הנחש לא נמתקה בתשובה לגמרי? כיוון שחטא אדם הראשון היה גדול מאוד. נמצא שצריך פה צער מיטה. אומר רבנו הארי, בצער המיטה יש לך צער המיטה עצמה, יש לך צער חיבוט הקבר, ויש לך עניין של עיכול הבשר. אומר רבנו הארי, כאשר האדם מת מן העולם, באים אותם ארבעה מלאכים ומחיים אותו. אומר, מחזירים ואז נפשו בגופו כמו בחייו. למה? כי הקליפה כאן שלא נפרדה, אז מחזירים את הנפש ואת הגוף ביחד. מה עושים המלאכים? כמו שלוקחים תלית, כן? ומנערים אותה, אז יש ארבעה מלאכים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ומתחילים לבוא ולהזיז אותו. מה זה התזוזה הזאת? להזיז ממנו את הלכלוך, כי יש באדם נדבקה בזוהמת הנחש. צריכים ארבעה מלאכים שכל אחד יבוא ממקום אחר, ויתחילו לבוא ולהזיז אותו. למה? בשביל להפריד ממנו את אותו הקליפה ואת אותו הזוהמה שנדבקה בו לשון הרב. ואז המלאכים הנזכרים מוחזים בו כל אחד מקצה ומנערים אותו וחובטים אותו במקלות של אש, אולי בדרך רמז זה הסיבה למה מלבישים תלית למת, כדרך שאוחזים בתלית בשתי קצוותיה ומנערים אותה מן האבק הנדבק בה עד שנפרדה מהם הקליפה היא לגמרי, ולכן נקרא חיבוט הקבר. למה חיבוט? כאדם שחובט על איתו ומערה, ועל כן צריך להעמיק הקבר כדי שיהיה מקום חלל לנערו ולחובטו, שיהיה להם מקום שם. יש מה להקשות בזה, יש מה לפלפל בזה. מדרש כותב שגודל של מלאך זה כמו שליש מהעולם. אז איך שליש מהעולם נכנס לכזה מקום? לא נכנס לזה, אני רוצה להסביר, לא להיכנס פה לכל מיני כיוונים אחרים, אני רוצה להסביר מה כתוב פה, שאנחנו איך אומרים, לא נגרר סתם. ואומנם, לא כל האנשים שווים, כי הצדיקים אשר בחייהם התרחקו מן היצר הרע, והיו מכניעים עצמם וחובטים עצמם ביסורים הבאים עליהם. כלומר, צדיק שבחיי חיותו התרחק מהיצר הרע, והכניע את עצמו, והקדוש ברוך הוא הביא לו איסורים, זה עניין של חוותה, וגם איסורים של תורה, שאדם ישב ועמל בתורה. אדם עכשיו במקום ללכת לחוף של בת ים, הלך ולמד תורה. אדם לא חסר מה, תורה תושייה, אומרת הגמרא בסנהדרין רבה ועמוד ב', שמתשת כוחו של אדם. אומר הרב, עד שנמצא,
כשהגיע זמנם להיפטר מן העולם ולקבל חיבוט הקבר, הם לא צריכים צער גדול. למה? כי בחיי חיותם הם כבר קיבלו חיבוט. כי בחוותה כלשהי מספיק להם להפרידה מהם. מה שאין כן ברשעים שעד הרבה, הם היו קשורים לתענוגות של העולם הזה, אז הם מקשרים את עצמם עם הקליפה בגוף ובנפש, הם לא יכולים להתנתק מזה מהר. וכיוון שהם לא יכולים להתנתק, ממילא הצער של חיבוט הקבר הוא הרבה יותר קשה. זאת אומרת, יוצא לנו מכאן, אומר רבנו הארי, דבר עצום, דבר פלא, שמה הסיבה שהאדם סובל בצער חיבוט הקבר? אומר רבנו הארי, בגלל עוון חטא אדם הראשון. וכך גם הרמק כותב בביאור שלו לתיקוני זוהר, וגם בביאור שלו לזוהר הקדוש בפרשת מצורה, גם שם רבנו הרמק כותבים את זה מפורש להדיה, שהטעם שהאדם צריך לסבול בצער חיבוט הקבר, זה בעוון חטא אדם הראשון. עכשיו, מה ההבדל בין אם הוא צדיק לבין אם הוא רשע? מה ההבדל בין אם הוא צדיק לבין אם הוא רשע? קודם כל עמדנו מכאן, טעם שרבנו הארי כותב, למה חיבוט הקבר? בגלל חטא אדם הראשון. וגם אותו חיבוט הקבר, העונש שלו לא שווה בין כולם. אלה שהיו רשעים, וואה מה מחכה להם. ואלה שהיו צדיקים, מספיק להם צער קל מאוד. האם יש מציאות שאדם ינצל לגמרי מחיבוט הקבר ולא יקבל אפילו מעט? כן, יש כזו מציאות. וגם בא רבנו הארי מסביר אותה בהמשך. וגם בא מסביר רבנו שמעון אגסי פה בספר בני אהרון, גם כן מבאר לנו את זה בפועל, שיש מציאות שהאדם ינצל גם מצער חיבוט הקבר. יש כזה מציאות. איך? הרי אם אתה מגיע לך בגלל זוהמת הנחש, בגלל חטא אדם הראשון, אז יש מצוות סגוליות שהן יכולות להפריד ולגרום הפרדה בין הקליפה לאדם, את אותו הזוהמה יכולה אותם המצוות, כך מסביר רבנו הארי. ואומנם, אפילו אותם הניצולים מחיבוט הקבר, הנה אותם המצוות הסגוליות לזה כנזכר, הם המפרידות את הקלי מהם בלי צער אחר מיטתם, בלי צער אחר מיטתם, אבל מוכרח הוא שימותו. כלומר, רבנו הארי אומר, מיטה מוכרח שיהיה להם. אבל צער חיבוט הקבר יש מציאות להינצל, או על ידי השעה שהם נפטרו ונקברו, או על ידי שהם היו אוהבי צדקות, מכניסי אורחים, וכל הדברים, החמישה דברים מתפלל תפילתו בכוונה, כל החמישה דברים שכתוב בברייתא של חיבוט הקבר, שבהם האדם זוכה להינצל מחיבוט הקבר. יש עוד דברים, אבל כשאני אדבר על כל הסגולות ביחד עם הביאור, אז בעזרת שם אנחנו נסביר את זה שם. בא רבנו הרמח"ל, באדיר במרום, ובפרט בספרו בדרך עץ החיים, שביאר לנו שמה תוספת נופך, למה שרבנו הארי כתב לנו כאן. רבנו הארי פה גדלה לנו שלמה האדם צריך לקבל חיבוט הקבר? בגלל עוון אדם הראשון. שאדם הראשון חטא, נדבק זוהמת הנחש, זוהמת הנחש צריך להתכפר. הלא מה פירש אותו חכם מגדולי חכמי ספרד שחיו לפני כ-620 שנה, רבנו מתתיה יצהרי. שמעת עליו, משה? הוא היה אחד מהגדולים שניהלו את הוויכוח בשנת 1400 בערך למניינם, לפני כ-600 שנה בספרד. היו עוד מזמן הרמב"ן, 200 שנה לפני, היה כל תקופה מגיעים ראשי הכמורה ומטיפים מוסר לקתולי, לכל הגויים שם הנוצרים, והיו מסבירים להם כמה אדם היהודי צריך להעביר אותו מן העולם. ורק הדת שלהם, ורק ימח שמו וזכרו, וכו' וכו' וכו'. השם מרחם. ויש דרשות שנתפסו מכתב יד. יש את הוויכוח של הרמב"ן, יש דרשות שנתפסו מכתב יד. בעשור שנים, משהו כזה, האחרונות, אולי קצת יותר, ממש בזמן שלנו, מצאו בארכיון בכתב יד דרשות איך שהיו מוציאים כל פעם יהודי שהיה שומר תורה ומצוות, איך היו מוציאים אותו להורג, איזה דרשה, ומובא שמה איזה קהל אלפים שהיו באים לשמוע את הדרשה של הכומר, כומרים האלה, רשעים.
אז היו פעם בכמה זמן, היה ויכוח בזמן אברבנל, בזמן הרמב"ן, בזמן הרשב"א, בזמן הרבנו אשר, הראש ברח בזמן שהיה גזרות, ברח הרי מאשכנז לספרד. זה סיפור אחר, סיפור ארוך יש בו. על כל פנים, הוא, רבי מתתיה יצהרי, היה בזמנו בסרגוסה, היה ויכוח של כל ראשי הכמורה עם ראשי היהדות, לבוא ולהוכיח איזה דת יותר אמיתית. את מי שלחו? שלחו שלושה גדולי עולם, ביניהם מי היה? היה הרב הקדוש רבנו מתתיה, יש ממנו פירור שנתפס מכתב יד, הוא כתב הרבה על המשנה, ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. אז הוא מסביר, רבנו מתתיה יצהרי אומר, מה הכוונה ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך? הוא אומר שאדם פה בעולם הזה, עכשיו בא לך לאכול? לא, אני לא אוכל. בא לך עכשיו לשתות? לא, עכשיו אני לא שותה. בא לך עכשיו ללכת היה בא לבן אדם לעשות כל מיני תענוגות של עולם או חס ושלום איזה עבירה או משהו, אומר לא, אני אדפק את הראש שלי בקיר ואני לא אעשה חטא, אני מתגבר. אומר אדם, אומר, תשמע, הגוף הזה לא חרם עליו? חיים פה פעם אחת, למה לא נתתי לגוף הזה להשתולל? אומר רבנו מתתיה יצהרי, אומר, בא, אומר את המשנה, ונאמנו בעל מלאכתך הקדוש ברוך הוא שישלם לך לגוף שלך, לא רק לנשמה, שכר פעולתך. מתי ישלם לך שכר? בתוך הקבר, אחרי שאתה מת מן העולם ותנצל מחיבות הקבר. כך מפרש בביאור המשנה שמה, ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. מה תגיד? הגוף העני שיצטער, מה יהיה שכרו? הוא אומר לו, אל תדאג, נאמן הוא מי שמצווך לעשות מלאכה זו שהיא מלאכת העיון והמצוות, שישלם שכר פעולתך החומרית. זאת אומרת, מה זה ששכר פעולתך? לא רק בעולם הבא, בעולם הזה, אחרי שאתה מת מן העולם, הגוף שלך לא יצטרך לסבול את הצער הזה של החיבוט הקבר. כך מפרש רבי מתתיה יצהרי, וזה נפלא מאוד. על כל פנים בא הרמח"ל ונותן לנו קצת אפיק להרחיב יותר את מה שרבנו הארי גילה לנו. אומר הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, אומר דבר נפלא מאוד. אומר, כשאדם נולד בעולם הזה, ישר הוא נולד עם עורלה. מגיע היום השמיני, בא המוהל, קוראת לו את העורלה, וחשוב מאוד שהמוהל יכוון בזה, להפריד ממנו זוהמת הנחש. גם במציצה רבנו ארי כותב, וזה מובא בכוונות של כוונות המילה, לכרות ולמשוך מהתינוק כמה שיותר את כל כוחות הרע מזוהמת הנחש שדבוקים בו. לכן כמה חשוב שאדם לוקח מועל שיכוון בדברים האלה, שזה מועיל לבן אדם כל החיים. על כל פנים, אומר הרמח"ל, זה עורלה ראשונה, מתי נפרדת מהבן אדם? ביום השמיני של המילה. איזה עורלה? עורלת הגוף. אבל העורלה הפנימית, אומר הרמח"ל, בדרך עץ החיים, לא נפרדת מהאדם אך ורק ביום גיל 13 ויום אחד. בגיל 13 ויום אחד, אז שבא לך היצר הטוב, אתה יכול לבוא ולהפריד מהאדם שיפרד ממך. אומר הרב כך, קרא לכם את לשונו עם כמה ביאורים שנסביר בדברי קודשו. אומר, קודם שהאדם נולד, מלמדים אותו כל התורה כולה. נכון? זה גמרא בנידה דף למד עמוד ב'. למה מלמדים את הבן אדם תורה? מה התכלית? ללמד את הבן אדם תורה. יש הרבה ביאורים. האם אתה שוכח? אז מה העניין ללמד? תשמעו מה הרמח"ל כותב. אומר הרמח"ל, לתת כוח לנשמה, קודם שתיכנס בגוף, שתהיה כלולה מכל התורה לתקן כל מדרגות הקדושה כראוי. איך האדם יוכל להחזיק מעמד בעולם הזה? הרי נשמה היא חלק אלוקא ממעל, והעולם הזה זה עולם הנגוף, עולם של בלבול, עולם של סטרה, עולם של תאוות, עולם של יצר הרע, עולם של יצרים. הנה, לפני כשבועיים, באחד המקומות שנתתי דרשה במרכז, כבר כמה פעמים אני הלכתי שמה, ואני קולט שם פנים של בן אדם, אתה רואה שהוא שם כיפה רק לפני שהוא נכנס לשיעור, אתה מזרוז, זה היה את הבן אדם. הפנים שלו משום מה מוכרות לי, ואני אומר, ריבונו של עולם, הבן אדם הזה מוכר לי, אבל אני שותק. לפני שבועיים, הוא היה אצלי כמה פעמים בשיעור, לפני שבועיים אני יוצא, אומר לי, פעם ראשונה הוא ניגש אליי, כל פעם הוא אומר לי, הרב, תודה רבה, חזק וברוך. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני שבועיים שומר שבת כבר בזכותך,
אשתי שוקלת לשים כיסוי ראש. הוא אומר, הרב, אתה זוכר אותי? אני מסתכל עליו. הוא אומר, תשמע, הפנים שלך מוכרות לי, אבל אני לא יודע מאיפה אתה. מוישלה, תקשיב, הוא אומר לי, אני שמי פלוני אלמוני, כן? לא נזכיר את שמו. אני אולי, והוא מתחיל אומר לי, הרב, אולי אתה למדת בישיבה כזו וכזו? אמרתי לו, כן. הרב, אתה מכיר פלוני וכך וכך? כן. אתה מכיר גם את השם הזה והזה? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, זה אני. אומר, תראה הרב, מה יצאת אתה, תראה מה אני יצאתי. לפני 20 שנה, כשאני הייתי בגיל 14, יותר, לפני 20 שנה לערך, הוא אז בזמנו למדתי תורה. למדתי בישיבה, לא הלך לו שמה, סילקו אותו מהישיבה, הלך לישיבה אחרת, משם גם סילקו אותו, והתגלגל, הלך לרחוב, עכשיו הוא רוצה לחזור לחק השם. התקשר אליי יום חמישי האחרון, ולא תפס אותי. חזרתי אליו ביום שישי ערב שבת. מה הוא רצה? יש לי ניסיון גדול עם שמירת שבת. תחזק אותי, אני רוצה לזכות לשמור שבת. אז הייתי באמצע ללמוד. עזבתי את הכל. עזבתי את הכל, פשוט. רק דיברתי איתו כמה מעלת השבת, כמה חשוב, כמה כיף, כמה כדאי. נתתי לו גם איך אומרים, עצות מעשיות עכשיו. אתה יודע, אתה לא יכול לשבת כל היום בבית ואז אתה סגור. לך לבית הכנסת, לך לשיעור תורה, תפצה הגעיינים, לא יודע מה, עיקר תשמור שבת, מה אתה... איך אפשר שלא? שבת, תראה מה זה בן אדם. על כל פנים, אדם, מה מעורב בו? אז למה אדם, למה סיפרתי לכם את זה? אומר הרמח"ל, למה הקדוש ברוך הוא מלמד, בא מלאך מלמד את הבן אדם תורה בתוך בטן אמו? שהנשמה שלו תהיה מקודשת, אפילו שאחר כך אתה שוכח את התורה. זקן ואינה, זקן ששכח תלמודו. לא אמרה הגמרא שם, אמר ביהודה, יזהרו, בברש ברכות, היזהרו בזקן ששכח תלמודו. למה? שלוחות ושברי לוחות עדיין מונחים בארון. כלומר, תינוק במעי אמו מלמדים אותו את כל התורה. כשהוא יוצא מבטן אמו, למה אתה משכח אותו? תכף נראה למה אתה משכח אותו. אבל למה אתה מלמד אותו בכלל? אתה מלמד אותו תורה בשביל שם להילחם עם היצר הרע, אחרת איך הוא יחזיק מעמד? אומר הרמח"ל, אבל בצאתה מן העולם בא מלאך ומשכחו. למה? כי אם אתה לא תשכח את התורה, אז על מה תקבל שכר? וזה כדי לתת מקום ליצר להתאחז בו. אתם יודעים איזה עומק יש פה בדברי הרמח"ל? לעניות דעתי הרמח"ל פה גילה פה פירוש עצום. יש בזוהר הקדוש, בזוהר החדש, מסביר ברות. אתם מכירים, האור החיים הקדוש גם מביא את זה, השלה הקדוש מביא את זה, עם המשל עם הדבש. אומר, תיקח עכשיו חבית של דבש. תרוקן אותה עכשיו, נשאר בה כל מיני טיפים. יבואו עכשיו כל הדבורים, כל היתושים, כל הזו כלום יבואו, נכון? אומר, הגוי, בזמן שהוא מת, הוא לא מתמה באוהל. היהודי, בזמן שהוא מת, הוא כן מתמה באוהל. למה? אומר הזוהר הקדוש, ברגע שהיה פה בנשמה של היהודי, הגוף שלו היא הייתה משכן לנשמה, חלק אלוקה ממעל. ברגע שהנשמה יוצאת, צריך לשמור על המת. למה? כי כל המזיקים רוצים לבוא עכשיו לקחת חלק ולינוק. ידוע. אני ביארתי את זה פעם בשיעור, בעריכות גדולה מאוד. על כל פנים, מה כתוב פה? אומר הרמח"ל, למה בא המלאך ומשכח אותו מכל התורה? כדי לתת מקום ליצר להתאחז בו. אני רוצה להסביר את הרמח"ל על פי הזוהר הזה. שכאשר אתה יצאת מן העולם, אחרי שכבר היה לך את התורה, בא המלאך ושכח אותך, אבל היה לך את כל התורה כולה. מה עושים פה? למה עושים את זה? שהיצר הרע יוכל לבוא ולשלוט בך, בשביל שאתה תוכל להילחם בו. ולקבל על זה שכר, שאם לא כן היה נגרש מכוח הקדושה, אם היצר הרע היה בא אליך לפתח אתה תרובץ, אם לא היה משכח ממך את הלימוד, לא יכלת להחזיק מעמד, והיה שב להיות כמו מלאך, וגם לא היה נעשה תיקון ההשבטה. איך יהיה תיקון של העולם? על ידי מלאכים? לא, נעשה אדם נאמר בעבורך. על כן אז נסתם באור התורה, והסתרה הרע שולטת עליו, וזה נקרא שני העורלה שלו, זה נקרא השנים של העורלה. באותו הזמן, מגיל 8 ימים, ואת מוסר ירחיקנה ממנו, כתוב בפסוק, נכון? מה הפירוש שבט מוסר ירחיקנה ממנו? אבל למה לא כתוב יסירנה ממנו? אותו דבר כתוב בפסוק. פסוקים במשלה. אומר הרמח"ל,
שהיא העורלה ממש שעליה אמרו בפסחים דף צדי ב' הפורש מן העורלה כפורש מן הקבר, כי היא ממש קבר ממה שגורמת לחשיכה שלא יגיע לאור העליון, ונקראת כאילו היא מתה ממש בקבר, וזה סוד במחשכים מושיבני כמתי עולם. זאת אומרת, תראו איזה נפלא מאוד. הרמח"ל מסביר ואומר שמה העניין של האדם, שברגע שהאדם נולד בעולם, כן? אז מלמדים אותו את כל התורה כולה, למה שאוכל שיהיה לו כוח לבוא ולהילחם עם היצר הרע פה. אומר, מלמדים אותו את כל התורה כולה, עכשיו כולו נהיה קדוש. יוצא לאוויר העולם, משכחים אותו, בשביל שלא יהיה כמו, אם הוא כמו מלאך, אז על מה הוא יקבל שכר? אחר כך מה הוא עושה? אחר כך בא אבא ומייסר אותו ביסורים. חוסך שבטו שונא בנו, נכון? אומר הרמח"ל, איך אתה מבטל את היצר הרע של ה-13 שנה האלה על ידי החינוך הטוב שאתה מייסר את הילד? החינוך שהאבא מחנך את הילד, תראו כמה זה חשוב. חינוך שהבן מחנך, שהאבא מחנך את אבי, שהאבא מחנך את בנו, על ידי זה הוא מייסר אותו והוא ממתיק מעליו ומוריד ממנו את העורלה הזאת. אומר הרמח"ל, לכן בהתחלה כשאדם נולד העורלה בגוף, אז מוציאים את זה אחרי 8 ימים, אבל העורלה הפנימית שהיא עורלת הלב אין השרה אלא אחר 13 ויום אחד. אומר הרמח"ל, לכן למה התורה אמרה בין 13 ויום אחד יקיים מצוות? למה לפני כן זה אני לא חייב? למה לפני כן אין חובה לקיים מצוות? למה עיקר עול המצוות האדם מקבל אותם בגיל 13 ויום אחד? כי היצר הרע נמצא איתו, וכולו עכשיו נמצא בתוך כל המלחמות של היצר. לכן יש לו עורלה פנימית, חכמים לא ציוו אותו. ועם כל זה, אפילו שחכמים לא ציוו אותו, בכל זאת צריך לייסר אותו. למה? שזה גורם לו שתיפרד העורלה ממנו היטב, ואז היא פורשת ממנו לגמרי בזמן המוכן. כלומר, מגלה פה הרמח"ל, על ידי שהאבא מחנך את בנו עד גיל 13, ומסתבר שבבת זה יהיה עד גיל 12, על ידי זה, כשיבוא הילד לגיל חיוב מצוות, העורלה הפנימית תצא ממנו בכוח מה שאתה חינכת אותו, והתפללת עליו, וביקשת מהקדוש ברוך הוא, על ידי זה אתה מסיר ממנו. לכן מה כתוב בפסוק? ירחיקנה ממנו. למה לא כתוב יסירנה? ברגע שאני נותן לו, ישר אני מסיר אותו. אומר הרמח"ל, לא, אני נותן, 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 חינוך, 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 חינוך. ואז נדחה לצד, כן? מגיע גיל 13, בום, זה שר מהאדם. אומר הרמח"ל, אותו דבר, כמו שיש את העורלה הזו שהיא שרה על ידי האיסורים, שאבא מייסר את בנו, אותו דבר זה חיבוט הקבר. אבל זהו ממש עניין חיבוט הקבר, שהחבטה עשויה, למה יש חיבוט? לרוב הקשר הנמצא לזוהמה של נחש, שאינה יכולה להיפרד אלא אחר החיבוט, מרוב שהזוהמת הנחש היא דבוקה באדם כל כך הרבה, היא לא יכולה לסור, אך ורק על ידי צער חיבוט הקבר. אבל הצדיקים, שמתקנים את עצמם כראוי, אומר הרמח"ל מפורש כמו שאמרנו, שיש מציאות לצדיקים בזמן שהם יסרו את עצמם בעולם הזה, שהם לא יקבלו חיבוט הקבר בכלל, גם אם הם לא מתו בערב שבת, או במוצאי שבת, או בשבת, מורקה דאיטלה ומורקה דאיטלה. עצם זה שהם יתייסרו ויסרו את גופם וזיקחו את עצמם בעולם הזה, הם לא פחדו למות גם כן בשאר הימים. אומר הרמח"ל, והצדיקים המתקנים עצמם כראוי, מרחיקים אותם מהם כל כך עד שאין צריך לחיבוט. מפורש ברמח"ל, וכך משמע מפורש ברבנו הארי, שיש צדיקים, ואומנם בזוהר שהבאנו בשיעורים הקודמים, בזוהר תרומה קופנונה לפעמודה לפראינו, שמה זה? צדיקים מועטים, אתם זוכרים? צדיקים מועטים יש, שהם הצליחו להפריד את עצמם בעולם הזה מזוהמת הנחש, וביטלו את עצמם והם התבטלו, והם ינצלו מחיבוט הקבר. אבל בכל זאת, יש כזאת מציאות של צדיק שעבד על עצמו בעולם הזה, והטיש את כוחו על ידי עסק התורה, שהוא ינצל מהצער הנורא והיום הזה של צער חיבוט הקבר. בפרט, לפי מה שהרמק כותב, שצער חיבוט הקבר זה עד שיתעכל הבשר. זאת אומרת, זה לא יום ולא יומיים ולא שלוש ולא ארבע.
כלומר שזה יכול להימשך על פני כמה וכמה חודשים. אז, וזה כל רגע וכל שנייה. שבת זה עוד שאלה. אבל האם זה דומה לגיהינם? כמו שבגיהינם הרשעים, הגיהינם שובט להם, למי ששמר שבת, האם גם חיבוט הקבר זה אותו דבר או לא? לא ניכנס לזה כרגע. על כל פנים זה עוד חקירה. מה? זה תלוי באיזה מיקום האדם קבור. האם... לא רק. לא רק. תלוי באפר שיש שם, במקום, האם הקרקע היא סלעית? אחד הקברנים, שמעתי פעם, אמר שבאו בטעות, שכחפרו קבר, בא לחפור קבר, לחפור קבר למישהו אחר, והיה שם אחד, מפורסם מאוד וכולי ודברים, הוא אומר נורא נורא, בטעות, זה שחפר, חפר בטעות גם נכנס בקבר השני, אומר ונתגלה, הוא אומר כמעט רובו היה שלם. 7 חודשים אחרי הפטירה. 7 חודשים אחרי הפטירה, בצפון זה היה, 7 חודשים אחרי הפטירה, הוא אומר והכל היה מלא היה שבר אחר. תראה מה זה, הוא אומר ואם הם ככה, מה נגיד אנחנו, קטנים שבקטנים. והצדיקים, אומר הרמח"ל, המתקנים עצמם כראוי, מרחיקים אותם מהם כל כך עד שאין צריך לחיבוט. אומר הרמח"ל, והנה כן הדבר הזה בנער. כי האיוולת קשורה בו, וצריך חיבוט כדי להרחיקה מן הקשר והדיבוק הזה, שאז כשיהיה זמנה להתפרש, תתפרש לגמרי מכל וכל. ואם הוא הולך בדרך הטוב, הוא מרחיקה מעצמו. והרמח"ל מסביר פה בהמשך, להסביר מה זה הסוד הפסוק של מפי עוללים ויונקים יסד את העוז, להשבית אויב ומתנקה, מה זה לשון ההשבטה, שלמה הכוח של הלימוד של התורה, של ילד קטן, מה הכוח שלו לבטל את יצר הרע, הרמח"ל שם מעריך להסביר את כל הזה. למה הבאתי לכם את זה? להראות שמה שרבנו הארי כתב פה, הוא לא יחיד בדבר. הרמק והרבנו הארי הם לא יחידים, גם הרמח"ל ועוד מסכימים שהטעם של חיבוט הקבר הוא בעוון חטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון חטא, נדבק זוהמת הנחש. אותה זוהמת הנחש לא נפרדת, אלא על ידי חיבוט הקבר. אלא אם כן, אדם צדיק שלמד תורה, היה לו איסורים, או על ידי אותם המצוות הסגוליות שבידם לבוא, ולהפריד ממנו את חיבוט הקבר. כמו, למה משעה חמישית, ברוך הבא, למה משעה חמישית האדם ביום שישי כבר יש הערת שבת והאדם ניצול מחיבוט הקבר? כי בכוח השבת לבוא ולהמתיק את זה. ייתכן, לפי דברי רבנו הארי, אז זה ייתכן להסביר דבר יפה. מה יוצא מפה? שמתי זוהמת הנחש יוצאת מהאדם? בשעת מיטה, קבורה, ועיכול הבשר. הגמרא אומרת במסכת חולין בדף זין עמוד ב', הגמרא אומרת גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. לכאורה, למה גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם? כשהוא היה חי, אתה בא אליו, כבוד הרב, תן לי ברכה, ברך אותך, יהיה לך ישועה. לא, אחרי 120, אתה בא אליו לכלא, יהיה לך ישועה יותר גדולה. אתם יודעים, יש כאלה? לא הולכים לצדיקים שחיים, רק אחרי שהם נקברים. למה? גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. אבל אפשר להסביר לפי רבנו הארי הזה נפלא מאוד. כיוון שאחרי הפטירה זוהמת הנחש כבר יוצאת מן העולם. אז אם היא נפרדה, אז עכשיו הוא בהרבה יותר שלם. ברגע שהוא יותר שלם, אלא יכול יותר להשפיע עליך. ככה חשבתי להסביר. למה גדולים צדיקים דתם? לפי זה נבין למה יש ייחוד ביום הפטירה של הצדיק, יש ייחוד שהוא מעלה מד ומן. זה זוהר בבראשית כ"ו. וגם בזוהר במדרש הנעלם בבהירה דף צדי חט, רבנו הארי העריך בה שבסוד הפטירה, למה יש כזה ייחוד עליון, נהיה שם מיתוק, כל ה-120 שנה שהוא עשה, לא הצליח להביא את הכל. למה? יום הפטירה של האדם, כבר זוהמת הנחש הולכת להיפרד ממנו. ברגע שזוהמת הנחש נפרדת, ממנו יכול לבוא להמתיק יותר. על כל פנים, יצא לנו פה, מהשיעור הזה, במחצית הראשונה אני דיברתי על העניין של הזמן, הגדול שבו אנחנו נמצאים עכשיו, שזה ערב שנת השמיטה, שהוא זמן חשוב מאוד, וזמן שראוי לנצל אותו ללימוד ההלכה, ללימוד התורה, לשמחת התורה. והחלק השני דיברנו על העניין הזה, על הטעם, מה הטעם של צער חיבוט הקבר, הטעם הראשון שרבנו הארי גילה שהוא בעוון זוהמת הנחש. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה להפריד
מאיתנו, איך כותב שם, הפרד נא מעלינו צד הרע שביצר הרע. אנחנו עכשיו נמצאים בבין הזמנים, אין חופש, המתים נאמר עליהם חופשי. אגיד לכם על זה משל יפה, בזה נסיים. אתם יודעים שהיום הרבה הולכים לים, יש דבר שנקרא, וזה ידוע, הרבה צוללנים שהם בקיאים בנבחי הים, ויש להם וויז ימי, ונכנסים לעמקי העמקים, וכל פעם מוצאים שם אוצרות, יש שם פלאי הבריאה. כל פעם רואים סוג דג שלא הכירו, ורואים שם מחילות. עכשיו מה קורה? בא הצוללן, לקח איתו מה? לקח איתו גז, חמצן, לכמה ימים? לשלושה ימים, לחמישה ימים. מחכים לו? אין, הבן אדם לא עולה. תגיד מה, הוא מפגר? הוא נורמלי? מה, הוא לא יודע שיש לו עכשיו עוד, הוא יש לו שעון, הוא יודע בדיוק, השעון מצפצף לו, הוא אוכל בזמן, הוא שותה בזמן, יש לו חמצן, למה הוא פתאום הוא לא? יש דבר שנקרא שיכרון חושים. כמו שאדם שותה יין, כוס, ועוד כוס, ועוד כוס, ועוד כוס, ועוד כוס. מה זה? כל כוס, הוא אומר, פתאום מה? הוא מאבד את הכיוון, למה? הוא נהיה שיכור. יש דבר כזה שנקרא שיכרון חושים, הוא יודע שהוא נמצא במעמקי הים, הוא ייתכן והוא חושב גם שהוא יכול גם לא לצאת משם. הוא לא מסוגל לצאת מרוב הדברים שהוא רואה שם, מה קורה למטה, הוא משתגע. רבותיי, זה מאוד מתאים לימים האלה בין הזמנים היום. כתוב בגמרא בתמיד אפלמד ב', הרוצה לחיות ימית עצמו. אלא תורה נקנית אלא מי שימית עצמו עליה. כך הגמרא דורשת במסכת שבת ועוד בג'. זאת אומרת, אז אני חשבתי להסביר את זה כך. כמו שיש אדם שיכרון חושים שהוא צולל לתוך עמקי הים עמוק עמוק והוא לא רואה כלום. עכשיו הוא נכנס לתוך נקיקי הסלעים, לתוך נבחי הים, ורואה שם את כל הפלאות. הוא לא מסוגל, אין. הוא יודע, אין. אני מת, אני שם בפנים, לא זז משם. ככה זה בתורה הקדושה. אדם לומד תורה הקדושה, עד שהוא מגיע למצב של שיכרון חושים, וכך הוא זוכה לתורה. השם מזכה אותנו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ריבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.